למה אני רוצה לחפש עניין בדברים? למה אתה רוצה לחפש עניין? עכשיו בוא נדבר על משהו אחר, שקשור. אתה קודם אמרת שגם אם מישהו יהיה לו את כל מה שהוא רוצה, ישעמם לו, נכון? לא ישעמם, זה לא משעמם. מה אמרת? אמרתי שגם אם יהיה לו כל מה שהוא רוצה, ממש כל מה שהוא רוצה, אז הוא לא ייהנה בעצם מהמילוי רצון שלו. אוקיי, כי לא יהיה לו חיסרון. לא יהיה לו חיסרון. אוקיי, אז בוא נחזור למה שאתה אומר. עכשיו, מה אתה אומר? למה אתה רוצה? למה אני רוצה שיהיה לי מעניין? כאילו, מה אני אגיד, מה ישבתי לי עם עצמי? פתאום לא בא לי לעשות שום דבר, לא מעניין לי. אנחנו מנסים להבין, לא, למה לא מעניין לך, או מה המשמעות של הרצון לעניין? מה המשמעות של הרצון לעניין באחד? מצד שני, כאילו, למה אני מחפש, מה זה הרצון הזה לחפש עניין? בוא ניתן לך כיוון חשיבה. כן. יש מלא כיוונים. הוא שואל למה בן אדם מחפש עניין בחיים. למה הוא לא יכול לשבת ליד הקיר ולהסתפק בזה. כן. יפה. עכשיו בוא ניתן לך כמה כיוונים. בסופו של דבר זה לא מוחלט. בסדר? בוא ניתן כיוונים. דבר ראשון, יש לך כבן אדם רצון בסיסי. שהוא ממש בעייתי, כי אם גם תקבל אותו אותי אם הוא רוצה, אבל יש לך רצון בסיסי, נגיד לחזור להיות אלוהים, דוגמה, להגיע לשם עכשיו. הרצון הזה הוא מודחק, והוא מתבטא בכל מיני צורות שונות ומשונות. מה אני מתכוון לומר? היה פעם אחד ששמעתי, שמע משהו יפה אמר, אנשים שמחייג להם הפלאפון, הם ישר מחפשים מי זה, מי זה, מי חיפש אותי. למה? כי הוא אומר, אולי זאת הרי לב המפעל הפייס. כאילו, זאת אומרת, כי בן אדם אומר, מה יש בחדשות? מה חדש? כאילו, זאת אומרת שבתת מודע בן אדם מאוד רוצה משהו מסוים, שהדבר הזה מפעיל אותו לחפש ריגושים, כי הוא בעצם כמו מרקו שחיפש את אמא שלו, אומר, אולי אם אני אלך לשם, פתאום אני אמצא את מה שאני באמת רוצה. כאילו, התת מודע מחפש משהו לא ידוע, ואז אתה עושה כל מיני פעולות שאתה לא מבין למה אתה עושה אותן, אבל אתה עושה אותן כי בתת מודע אתה מנסה למצוא את המשהו הלא ידוע. זאת אומרת, לדוגמה, מה גורם לך לדבר שיהיה מעניין? עניין, בוא נגיד שזה עניין אינטלקטואלי בסופו של דבר. עניין רגשי, בוא נגיד, יש, אני מחפש משהו שיעניין אותי ברמה הרגשית. יש, אני מחפש משהו שיעניין אותי ברמה הפיזית. שיעניין אותי פירושו שיהיה לי קשה לטפס. אני מחפש משהו שיעניין אותי ברמה אינטלקטואלית. מה זאת אומרת? כי בתת מודע שלך יושב לך מחשבה שאומרת יש משהו שאם אני אמצא אותו יהיה לי טוב. וכל מה שאתה עושה כל החיים זה לחפש את המשהו שאם נמצא אותו יהיה לך טוב. וכל מה שאתה מוצא, זאת אומרת, אם אני רק אמצא את זה יהיה לי טוב, אם אני רק אמצא את זה יהיה טוב, אז אתה מוצא ולא טוב לך. אבל אז כל הזמן יש לך, אני מחפש משהו מעניין, אני כאילו רוצה משהו חדש שאולי ישנה לי את החוויה שלי, כאילו אני בצמצום. אני בצמצום, לא מתאים להיות בצמצום. מה יכול להוציא אותי מהצמצום? אז השאלה מה יכול להוציא אותי מהצמצום, היא מתלבשת בהם, מה יכול לעניין אותי, פירושו איזה דבר חדש אני יכול למצוא. ואיזה דבר חדש אני יכול למצוא, פירושו מתי אני כבר אמצא את הדבר, שכשאני אמצא אותו אני לא אצטרך יותר לחפש דברים, זה הרעיון. לדוגמה, מה הבנת? לא, אני הבנתי שאתה מעט דבר, שאתה מחפש, כאילו בסופו של דבר מחפש איזה משהו שיסביר לך את הרצון, הבנתי את העניין הזה. עכשיו, אם היית יודע, אם בראש שלך, כמו שבן אדם רעב, הוא אומר אני רוצה לאכול. אם בראש שלך ברור לך מה אתה רוצה, לא היית מחפש יותר דברים מעניינים. כי מה היית מחפש? את מה שאתה רוצה. אם היית אומר, אני עכשיו רוצה, לא יודע מה, איקס. אז לא היית, לא היה לך יותר עניין בלחפש דברים מעניינים. היית מחמר, אני רוצה את ה-X. עכשיו, מה שקורה בפועל, זה שיש משהו שאתה מאוד רוצה אותו, ובאידיאל היית אמור לחפש רק אותו. אבל מה שקורה בפועל, זה שכשאתה מחפש דברים מעניינים, אתה בעצם מחפש דברים שיעזרו לך למצוא את מה שאתה באמת רוצה למצוא. מה הבנת? מדבר על הרגשים של הרצון, ברגע שאתה, כביכול הדברים האלה, לא יודע, אני מניח שבדרך מסוימת, כשאתה בעצם כובש אותם, ברגשים האלה, אז אתה בעצם מבין שבעצם הם מסביעים אותך, ואז זה מוביל אותך לזה שאתה רוצה בכלל משהו אחר,
ריכוז, ריכוז בסוף תעמוד. למה הסיבה, מה המשמעות של זה שאתה מחפש דברים מעניינים? מה המשמעות של זה? אני רוצה לתת דוגמה, בוא נגיד הוא לדוגמה. בוא נגיד שעכשיו הוא מחפש דבר שיש כאלה שמחפשים דברים שמעניינים מבחינה אינטלקטואלית. עכשיו בוא נניח שמישהו מחפש דבר שמעניין אותו מבחינה פיזית. מה לדוגמה? אני רוצה לטפס על צוק. לכאורה, זה לא אינטלקטואלי, נכון? לטפס על צוק. עכשיו, למה גם לטפס על צוק זה אינטלקטואלי? בן אדם הולך ליד, בן אדם שהוא מטפס צוקים נגיד, הוא הולך ליד ההרים, הוא אומר, אני מחפש הר שיהיה לי מעניין לטפס עליו. יש שם אסטרטגיה, אין לי סיפור. תקשיב, שנייה. בוא נגיד אין אסטרטגיה, רק פיזי, נגיד. למה זה תמיד אינטלקטואלי? למה זה אינטלקטואלי? החוויה, בן אדם נגיד אומר, אני עכשיו רוצה לטפס על האברסט. זה מאוד מעניין. זה תמיד אינטלקטואלי, למה זה תמיד אינטלקטואלי? למה האברסט מרגש אותך יותר לטפס עליו? כי אתה יותר חווה צמצום שאתה לא יכול לטפס עליו. אתה רוצה את החופש, אז אתה אומר, זה כל כך מאתגר, וכאילו כשזה ממש קשה לך, נגיד שאתה מרים משקולות, זה מרגש אותך. למה? כי אתה מרגיש ששברת משהו של צמצום. בראש הייתה לך מחשבה שאומרת, אתה לא יכול, אני כן יכול, אני שובר את הצמצום, אני כן יכול. אין יותר כיף מזה. מה? אין יותר כיף מזה. נכון, עכשיו. למה? כי אנחנו חוזרים להתחלה. כי בראש אתה רוצה לחזור להיות חופשי כמו אלוהים, ולכן זה מרגש אותך לשבור את החוקים. זה כמו אנשים רוצים שיקרה להם נס. מה הכוונה יקרה להם נס? הוא אומר, אני רוצה שיקרה לי משהו שישבור את החוקים של הטבע. יש פה חוקים של טבע משעניינים אותי, כי תבינו, אם היה מחשב מספיק מתוחכם, הוא היה יכול מראש לצפות את כל מה שיקרה מחר. הוא היה לוקח את כל הנתונים הפיזיקליים שיש היום, הוא אומר, לפי סך כל הנתונים הפיזיקליים האלה, מחר יהיה ככה וככה. אז החיים כבר לא מעניינים, אתה יודע מראש מה יהיה מחר ומחרתיים, זה לא מעניין. עכשיו, לכן אני חושב שם, מתי המחשב לא יעבוד? אם יש לך מנגנון אקראי, כי אם זה אקראי, אתה כבר לא יכול לדעת מה יהיה מחר, כי יש בזה חלק אקראי. עכשיו, מה שמרגש את הבן אדם זה לצאת מהצמצום. החוקי הטבע משגעים אותו, כי זה מדכא אותו, הוא יודע מראש כמה הוא ירוויח בסוף החודש, אתה מבין? הוא אומר, אני מעדיף לא לדעת ולהרוויח פחות, שזה ירגש אותי כל חודש מחדש, לא רוצה לדעת, רוצה פעם ככה, פעם ככה. שם מילה על צמצום? לא, שנייה, אחר כך, זה כל דבר בפני עצמו, אחר כך נעשה נושא בפני עצמו, מה זה צמצום? לא, מילה בשביל שאני אתחבר למה... צמצום הכוונה שאתה מרגיש מוגבל, יש חופש, אני חופשי, שאני מצומצם, מוגבל, נגיד, אתה חופשי לעשות כרצונך, אתה לא יכול לעשות את זה, אתה מצומצם, צמצם, אל דבר הרבה, צמצם. זה כוונה צמצום. עכשיו, מה שקורה, בוא נגיד, ניקח אותי לדוגמה, עכשיו, בשביל הסיפור. אני, כל אחד בחיים, רוצה להיות מאושר, רוצה כבר את זה, עכשיו, אני קראתי ברבי נחמן, שאמר, כל הצרות, והאיסורים והגלות שיש לאדם, זה הכל בגלל שחסר לך דעת. בגלל שיש משהו שאתה לא יודע אותו. עכשיו, ורק אני אסיים את הקודם, מה שבאתי להגיד, שגם כשאתה מטפס על הר, או גם כשאתה מרים משקולות, הריגוש הוא תמיד אינטלקטואלי. כי התודעה אינטלקטואלית לגמרי, והתודעה חובה צמצום של אני לא יכול להרים את המשקולת, וכשאני מרים את המשקולת, אז התודעה חובה חופש. זה בסופו של דבר תמיד אינטלקטואלי, זה אף פעם לא פיזי. תמיד בסוף זה מתנקז לה, התודעה חוותה שחרור, התודעה הצליחה לצאת מהשכל. כי השכל הוא הגבול, ואם אתה יכול לחשוב בצורה לא הגיונית, כאילו לא היה לי הגיוני שאני אצליח להרים את המשקולת, הצלחתי להרים אותה, זה אני לא גילה, הצלחתי לצאת מהשכל, הצלחתי לצאת מהגבול החשיבה של עצמי. עכשיו, אז בכל מקרה, אז רבי נחמן אמר... זאת שני, אבל כשאתה מרים, ואז אתה מתגבר, אז יש לך מדבר, אני לא יכול להרים דברים אחרים, עכשיו, רבי נחמן מסביר את זה. עכשיו, רבי נחמן אמר, מה שחסר לך זה דעת. עכשיו, כשאני קראתי את זה, מה אני הבנתי? שמה רבי נחמן טועה? הוא אומר לך, אתה יודע למה רע לך בחיים? כי יש משהו שאתה לא יודע אותו. לא כי יש משהו שאין לך אותו, כי יש משהו שאתה לא יודע. זה חמרות. חמרות. כן, כי יש משהו, איזה שושו כזה, בוא אני אספר לך בשושו איזה סוד, אם תדע אותו, אני אסתדר לך. כאילו זה, אתה יודע, זה משהו כזה, משהו שאתה לא יודע אותו. אם היית יודע אותו, לא לך בעיות. אתה יודע, זה כאילו... עכשיו, מה שגם יפה פה בסיפור, אתה יכול להגיד את השבת? אז מה זה מוסיף דעת, מוסיף מחור? אנחנו נסביר גם את זה. גם את זה נסביר. זה הקיצון. אמרתי שנסביר. זה הקיצוני למה שאמרת עכשיו. אמרתי שנסביר, אני אסביר. אם נסביר, נסביר.
יכול גם להסביר מה זה דעת? עכשיו בוא נמשיך בסיפור. עכשיו, מה יפה במה שרבי נחמן אמר? הוא אמר, אתה יודע למה אין לך בחיים? כי יש משהו שאתה לא יודע. מה יפה בזה? שהוא אומר, יש משהו שאתה לא יודע, הוא בעצם מתכוון להגיד, יש איזו אמת מוחלטת, שאם אתה יודע אותה טוב לך, אם אתה לא יודע אותה רע לך. כאילו יש משהו שאתה לא יודע, פירושו זה קיים בכל מקרה, בין אם אתה יודע את זה, בין אם אתה לא יודע את זה, זה ככה. השאלה אם אתה יודע את זה. עכשיו, רבי נחמן בספר שלו, הרבה פעמים הוא אומר, דע. הוא אומר לך, נגיד, דע, כשאתה עושה ככה קורה ככה, אומר לך, תדע את זה. כאילו לא אומר לך, בוא נחדור, אומר לך, דע, ככה זה. עכשיו, מה זה נקרא יוסיף דעת, יוסיף מחבור? יוסיף דעת, יוסיף מחבור זה משהו אחר. זה אומר, ככל שאתה יודע דברים חלקיים, אז יש לך יותר כאב ראש. אם לא היית יודע שאתה צריך אוכל, אם לא היית יודע שאתה צריך את זה, אם לא יודע, עכשיו אתה חכם, אתה כבר יודע שאתה צריך את זה, אתה כבר יודע לחשוב מה יהיה מחר, אז יש לך הרבה יותר צרות על הראש. רגע, לא, תחזור, אמרתי, זה דברים חלקיים, ידיעות חלקיים. ככל שאתה בן אדם יותר חכם, ככה אתה יותר סובל. למה? כי יש לך יותר שכל להבין שיש רע בעולם. אם אין לך שכל, אתה לא יודע שהעולם רע, אז לא רע לך. אם יש לך שכל, אז אתה יודע שרע בעולם, אז רע לך. לא אמרת משהו על ידיעות חלקיות? נכון, ידיעות חלקיות. מה זה אומר ידיעות? זה לא ידיעה משהו. אני אתן דוגמה. אם אתה לדוגמה יודע שאתה צריך כסף, אתה לא יודע איך להרוויח אותו, רע לך. אבל אם אתה יודע שאתה צריך, אתה גם יודע איך להרוויח אותו, לא רע לך. אם אתה יודע שאתה צריך בית ואתה לא יודע איפה לגור, רע לך. אבל אם אתה יודע שאתה צריך בית ואתה לא יודע איפה לגור, טוב לך. אם אתה יודע משהו בצורה חלקית, אתה יודע שאתה צריך את זה ואתה לא יודע איך להשיג את זה. אבל אם אתה יודע שאתה צריך את זה, אתה יודע איך להשיג את זה, אז אפילו יותר טוב לך. אבל בוא נמשיך את הסיפור. אז יוסיף דעת, יוסיף מחום, אחר כך אמרת, זה אדם שיש לו, ככל שאדם יודע, יש לו יותר שכל, יותר קשה לו, כי הוא רואה את הרע בעולם. אני אענה לך על זה. וזה, מצד אחד יש לו הרבה שכל, זאת אומרת, הוא יודע גם לרצות בית, הוא יודע איך להשיג בית, כי יש לו הרבה שכל. ומצד שני, זה ידיעה חלקית, הוא יודע שהוא צריך בית, אבל הוא לא יודע איך להציג את זה, או מה... אז... תקשיבי, אני אענה לך על זה אולי אחר כך. עכשיו אני ממשיך איתו. צריך נושא, אי אפשר לקפוץ מהנושאים. נושא, פרה. זה אותו נושא, לא? אז זה לא אותו נושא. בעיניי זה לא אותו נושא. עכשיו, כשרבי נחמן אמר שחסר לך דעת, אתה שומע אותו? אני בעצם, זה שינה לי את כל הקונספט של החיפוש. כי בדרך כלל אתה מחפש מה אני צריך לעשות, מה אני צריך ללמוד, איך אני צריך לחשוב, במה אני צריך להאמין, מה אני צריך לרצות, מה אני צריך לא לרצות, מה אני צריך לדעת. רבי נחמן אמר, יש משהו שאתה לא יודע אותו. אז הבנתי שאני צריך לגלות מה אני לא יודע.